בן ישראל עליו השלום כותב, שמי ששמן, מי ששבע, לא מבין רעב. ככה זה. רעב, איך היא רעב? איך יכול להיות רעב? מה, הוא לא יודע, הוא אין לו אוכל. הוא לא מבין. אומר הבן ישחי, היה פעם איזה אדם אחד, עשיר, יושב בבית, מדושן עונג, מבלע, לא ישיב ידו, יבלע. אוכל אוכל, בשר, אוכל עופות, אוכל אורז, אוכל קוסקוס, אוכל זכנבוד, אוכל, אוכל הכל. אוכל עוגות קינמון, אוכל שותה תה כזה, ותה הודי, ותה אינדיאני, ותה זה, ונס קפה מגורען, ונס קפה על הניסים ועל הנפלאות. בקיצור, הוא חי טוב. אז דפק לו עני בדלת, אז הוא אומר לו, אדוני, מה אדוני, מה אתה רוצה? אוכל, פה אין אוכל. מה אוכל? מה אין לך אוכל? תראה איזה שמן אתה. הוא רואה אותו שמן. הוא אומר, אתה שמן. אומר לו, השמן, שמע, אני לא שמן, אני רזה, אתה רזה, תראה איזה בטטה אתה, תראה איזה בטן. הוא אומר לו, בוא תיגע. הוא לוחץ על הבטן, הוא רואה הכל אוויר. יש אנשים שבר מינן מרוב רעב, מתנפחים. כלומר, אתה רואה? זה ריק. לפעמים מבט אדם מבין, הוא שמן. מה הוא שמן? הוא שמן מהאוויר. כשאנשים מנופחים, הם מנופחים באוויר. תכלס בפנים הוא ריק. איך אני יכול לדעת, לעזור, לתת, להבין שחסד עושה לי. חז"ל אומרים, גדול מה שעושה העני עם העשיר, יותר מה שעושה העשיר עם העני. הוא נתן לך להיות דומה לבורא. מה אתה נתת לו? משהו שלא שלך? זה לא שלך. תן לו משלו שאתה ושלך שלו. זה לא שלך. רק מה? אתה מנחס את זה לעצמך וחושב את זה שלך.